ספורט, כן. מאמאנט, מכירים? אנחנו מדברים עם מאמאנט בימים השגרתיים כאן אצלנו ברצועה, ליגת האימהות בכדורשת, מונה שחקניות מכל רחבי הארץ, גם משחקים את זה בעולם. אז מאמאנט גייסה מעל 150 מתנדבות לסיירת שהקימה הליגה, סיירת מאמאנט, למען משפחות מפונות מהדרום ומהצפון. הנה סיוון שפר, מנכ"לית מאמאנט ישראל. שלום סיוון. אהלן, בוקר טוב, שלום. אנחנו בסדר. היום אנחנו לא מדברים על ספורט, את רואה, איתך בפגישה התורנית שלנו. גם על ספורט. גם על ספורט, אבל ספרי קצת על הליגה, על המתנדבות, ומה אתן עושות? טוב, אז קודם כל באמת, כמו שציינתם, ליגת מאמאנט, ליגת הכדורשת לאימהות, הגדולה ביותר בישראל, שפועלת בשגרה ומעבר רשת ביטחון לאימהות, למשפחות. ובטח ובטח בחירום הדבר הזה קורה, המעברים האלה קורים מאוד מהר. והחל מפרוץ המלחמה הגיעו אלינו פניות משחקניות ומאמנות, ושאלו איך אפשר לעזור, מה אנחנו יכולות לעשות. הקמנו קבוצת וואטסאפ של סיירת, באמת מהר מאוד נכנסו המון מתנדבות, ומאז אנחנו פועלות בכל רחבי הארץ עם סיירות שיוצאות של בין 5 מאמנות ושחקניות ל10 שחקניות ומאמנות, שמגיעות לכל המוקדי מפונים ברחבי הארץ, לוקחות רשתות, כדורים, פותחות, נפגשות עם כל מי שרוצה ולא רוצה, ועושות ספורט פשוט יחד עם האימהות. יש לנו גם סשנים שאנחנו פוגשות רק את האימהות עצמם ונותנות להן זמן איכות, ויש הרבה מאוד סשנים שאנחנו מפעילות את הילדים ועם האימהות, הרבה פעמים בשיתוף פעולה וגם בנפרד, כדי לתת לאימהות ככה כמה דקות לעצמן לשבת, להירגע, לצבור כוחות. כן, יכול להיות שיש אנשים נגיד שיקשיבו ויגידו, אוקיי, מה דחוף עכשיו ספורט? למה זה כל כך חשוב? אבל זה דווקא, כן, גם להניע את הגוף, גם מחשבתית שנייה לעשות משהו. אני באופן אישי בעצמי עוד גרה בעוטף עזה, ויש כל מיני דרכים לפרק את המתחים שתושבי המפונים בעצם חווים בימים אלה. והספורט הוא רגע דרך שהיא גם אחרת, היא לא רגע לדבר על זה, היא לפרוק את זה דרך הגוף, דרך המשחק, דרך יצירת אינטראקציות חיוביות ומהנות עם החברים שלי, עם המשפחה שלי, איתי, עם עצמי. אז יש לזה הרבה מאוד ערכים, זה דרך אחרת פשוט באמת לפרוק את כל המתח שהצטבר בחודש האחרון, ואנחנו רואות כי אנחנו מקבלות תגובות של וואו, היה לי כיף, תחזרו שוב, מתי אתם באות שוב? יש המון קשרים ומוטיבציה מצד השטח שנגיע ונהיה שם באופן קבוע, ואנחנו עושות את זה, מגיעות באמת לכל הארץ. ספרי לנו על אולי מקרה נקודתי, כדי שנבין מתוך כל המספרים והלוקיישנים, משהו שאת אולי חווית באופן אישי במפגשים האלה. תראה, קיימנו לפני כשבוע טורניר בנתניה, טורניר גדול, שאליו הגיעו בעצם שחקניות מפונות מהאזור, ומה שקרה שם זה פשוט ששחקניות פגשו את המורות שלהם, שהן שחקניות מאמאנט, ילדים פגשו שחקניות שהן בעצמן מורות בבית הספר שלהם, את החברות שלהם שהם לא פגשו כל החודש הזה. זאת אומרת, באמת המגרש הפך להיות איזשהו מקור של חיבור, וזה משהו שהיה מדהים לראות אותו בשטח, החיבוקים, האנרגיות, החיבור, ואנחנו עושות את זה באמצעים שלנו, בכלים שלנו, וכמו שאמרתם, דרך הספורט. זו הדרך שלנו להגיע ולתרום ולייצר איזשהו מרחב בטוח, תרפויטי, להחלים. ברור, יש צורך גם לזה, לחלוטין. כל הכבוד על היוזמה המדהימה הזאת, ושתסמכו מי צריכות קצת תמיכה. איך אפשר להזמין אתכן? ליצור איתכן קשר. קודם כל אני אשמח להודות לכל המתנדבות והמתנדבים שבאמת בימים האלה הם לא עובדים, הם פשוט מקדישים את הזמן שלהם כדי להגיע לשטח בכל הארץ ולשמח ילדים. תודה לכם, לכל הצוותים שלנו בשטח, זה דבר ראשון. דבר שני, כל מי שרוצה לתרום ולהירתם לדבר הזה מוזמן לפנות אלינו למאמאנט, לחפש אותנו בפייסבוק ובאתרי אינטרנט, וכמובן להצטרף כל אימא. היום האימהות הן מחזיקות את הבית, הן צריכות לצבור כוחות, הן צריכות למלא את הדלי, ואנחנו פה כדי לתת את המענה הזה, ואנחנו נשמח לכל אימא שמרגישה שהיא זקוקה לזה, להצטרף אלינו. סיוון שפר, מנכ"לית מאמאנט ישראל, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה.